יצחק את עליה עם את השם מקום דמם. היום אנחנו ביוטי תאב, רציתי לדבר על משהו שקשור קצת למחר, יותר ליום שישי האחרון, ט"ו באב. כתוב במשנה שב-15 באב, בני זתו בן יהודה, ועמהם כהנים ולוויים, ובני גונבי אלי, ובני קוצאי קציות, וכל מי שטעה בשפטו. מה זה בני גונבי אלי, בני קוצאי קציות? מי זה האנשים המעניינים האלו? כאלו שמות מעניינים הם כזכו לקבל? אומרת הגמרא, מה אתה לא יודע מי הם? אין בני סלמיין לתופתי. טוב, אנחנו עכשיו כבר יודעים בדיוק במי מדובר. אז עשו לנו חידה מעניינת, אז הגמרא מספרת לנו, לא השאירה אותנו הרבה ממתח, פתרה לנו את החידה. בני גונבי אלי, בני קוצאי קציות, זה אנשים שרצו להביא ביקורים. אבל ירובעם בן נבט, ואחרי זה היוונים כנראה, הושיבו שומרים על הדרכים שלא נתנו לעלות להביא ביקורים. אז איך מביאים ביקורים בכזה מצב? אנוסים, אי אפשר להביא, גמרנו עבוד. אבל הם לא ויתרו, אי אפשר להביא ככה ביקורים, אז הם הביאו את הפירות של הביקורים בכלי, ועטפו אותו מלמעלה באלי ובקציות. ואז שאלו אותם השומרים על הדרכים, מה זה? אנחנו הולכים לעשות קציציות, להעביר שם, לסדר. זה לא נראה ביקורים. טוב, אם ככה, עברו הלאה. אותו דבר, היו צריכים להביא עצים למערכה. מה עושה בן אדם, רוצה להביא עצים למערכה, תורח, מביא, בדרך יהיה שומרים, אומרים, אין מעבר לעצים למערכה. זהו, אנוס. כן, אונס רחמנה פטרי. אבל הם לא מבטרים. אז הביאו את העצים, בנו מהם צורה של סולמות, אם זה סולמות, זה אסור להשתמש בזה במערכה. כי צריך כלים שלא ישתמש בהם עדיות. אז הם עשו איזה צורה של סולמות, עבדו קשה, תרחו שזה ייראה סולמות. ואז מה אתם עושים? אנחנו זה סולמות בשביל להוריד גוזלות מהעצים. טוב, בסדר, אפשר לעבור. נכנסים, מפרקים את הסולמות ומביאים אותם למקדש. זכו לדורות, על שמם נקרא יום טוב, 15 באב, כל היום טוב הזה, כל עם ישראל, כולם חוגגים את 15 באב, בזכות אותם משפחות. עכשיו, מה זה בא ללמד אותנו? זה בא ללמד אותנו שמביאים עצים למערכה, מביאים סולמות? כשמביאים ביקורים, מביאים ערימות של קציצות? לא, זה לא בא ללמד אותנו את זה. כי הרי מי שבזמן שהעולם מתוקן, מי שיביא למקדש אלי ביקורים בצורה כזאת, הוא יגורש. לא ככה מביאים, ככה מביאים ביקורים. מביאים ביקורים, כמו שהמשנה מתארת בביקורים, שור הולך לפניהם, קרנב מצופות זהב, חלילים, סדר שלם של תהלוכה, ככה מביאים ביקורים. אבל בני גונבי אלי, בני קוצאי קציות, לימדו אותנו דבר אחד חשוב. אבל התחכמה לא. כשאי אפשר להביא, אפשר להביא בצורה טובה, אז לא אומרים אונס רחמנא פטרי, אז מביאים את זה בהתחמקות. כלפי מה הדברים אמורים, אני רוצה להגיד את זה. אמרתי את זה פה, את הרעיון הזה, ואני חושב, רוצה לחזור על זה בגלל שזה מאוד חשוב לנו כל פעם ופעם. התפילות, יש סדר איך מתפללים. ושלא יטעה שום בן אדם ללמוד עכשיו מאיך שמתפללים פה להלכות תפילה לדורות. הרי היום זה כבר הולך עם מסרטות ומתועד. אחרי זה יהיה לדורות. הנה, אתם רואים, ככה התפללו תמיד, זה הצורה. אז לא. שלא ייתה שום בן אדם ללמוד ככה לדורות. אלא התפילה יש לה צורה איך מתפללים. וזה יש לנו מבואר, בחז"ל, אחרי זה בפוסקים, איך בדיוק צורת התפילה המתוקנת. אבל יש כזה דבר, מה שנקרא דברים של בדיעבד. לפעמים קצת יותר בשקט, לפעמים קצת יותר בקול, לפעמים צריך לדלג, לפעמים דרך הליכה, תפילה קצרה. יש כל מיני הלכות, שהלכות של בדיעבד. אז יבוא בן אדם יגיד, את התפילה המתוקנת בצורה מסודרת, אני לא יכול לעשות, אז אני לא מתפלל בכלל. לא. אז ברוך השם, אנחנו זוכים, ויש פה כל מיני תפילות, ולפעמים יש הפרעות, וכמה שעולים, אז לפעמים גם צריך לרדת.